קבלו את הוונדר בוי הישראלי, כמו שקוראים לו ברחבי העולם, למנטליסט נבו אבוטבול. ילד פלא, רק בן 17, אבל כבר מסתובב בכל העולם, קורא מחשבות על הבמות הכי גדולות, עם חוזה של $2 מיליון להופעות בחול. דין פישר נסע עם אבוטבול לדובאי, ראה איך הוא מהפנט את הקהל, שמע על התפקיד שיקבל בצהל, מנטליסט צבאי. ושווה לצפות בכתבה הזאת עד הסוף, כי אבוטבול ילמד אתכם איך גם אתם יכולים לקרוא מחשבות. Young and so much talent already. Like, imagine where he's going to be. Not even 10 years. Imagine in 5 years. Well, I can predict that. Oh! I'm in wonder with Wonder Boy. Thank you. עד לפני כמה חודשים, תושבי דובאי לא ידעו מה זה מנטליסט. אבל אז הגיע הוונדר בוי. נבו אבוטבול ממלא בכל סוף שבוע את האולם הזה, במרכז דובאי. לפי הערכות, הוא קיבל על חוזה ההופעות בדובאי $2 מיליון. Come here, Muhammad. לא רע לבחור בן 18, Thank you. שעוד גר עם ההורים. בכל מופע בסגנון מופעי וגאס וברודווי, צופים יותר מ-2,000 אנשים שבאים לראות את הפלא. סוף סוף זה קורה. סוף סוף אנחנו פה. חלום של פשע. אבל עם כל הכבוד לנהר המלאכותי שזורם בין גורדי השחקים של האמירויות, נבו מתרגש יותר מהנהר המרשים, קצת פחות, של נהריה, הגעתון. בסוף נערי איזה בית. קודם כל, כבר מכירים אותי, אני אחרי הרבה הופעות פה. פה התחלתי בסוף של דבר. הוא התחיל לקרוא מחשבות כאן, ברחוב, כשהיה רק בן 10. ומנהריה הוא הגיע לבמות הכי נחשבות בארץ ובעולם, וטוען לכתר היורש של אורי גלר. מה שאני רוצה שהוא יבצע ויצליח, נקלט אצלו. זה נספג אצלו במוח. החיבור עובר. ובדרכו של אורי גלר נבו מתרוצץ בין הופעות, אירועים פרטיים ועסקיים. שרון, חברים, תודה רבה, תנו למחיאות כפיים סוער. הוא הופיע במועדון בארצות הברית, בו התחילו את דרכם אדם סנדלר, מיסטר בין ואלן דה ג'נרס. הוא אפילו הספיק להפתיע את גל גדות באירוע ב-LA. אומייגאד, איזה מטורף! בין לבין הספיק לסיים בגרויות בהצטיינות, ולא, בלי להשתמש ביכולות המיוחדות שלו. טוב, כתבתי פה הרבה מספרים, אחד מהם בוודאות זה המספר שלך, אני אדע להצביע עליו. וגם לרכוש לעצמו את סמל הסטטוס החדש, טסלה. אילון מאסק יודע ששדרגת לו את הסמל? לא יודע, אבל אני אצייץ את זה בטוויטר, הוא בטוח יראה. שנלך לאיזה סיבוב? היו איזה ביקורות על למה ילד בן 17 צריך לו טסלה. זה לא בושה להגיד, זה עסק, וזה עסק שמרוויח טוב, אני מרוצה מזה. מנטליסט בעולם הגדול, אבל אתה יודע, בסוף חנה בניצב בגעתון. הנה מה, סבבה, מצליח לחנות, לא? אפשר לתקן קצת רחוק, אבל... כמה רציתי ללכת בתור ילד ולהרגיש איזשהו סיפור הצלחה שיוצא מכאן מנהריה? רציתי להראות לחבר'ה שלי, לילדים שעכשיו בבית ספר, שגם ילד מנהריה, אתה יודע, פריפריה, יכול להגשים את החלום שלו ולהגיע למקומות הכי גבוהים. הגעת כבר למקומות הכי גבוהים או שזה שלב בדרך? קודם כל זה הצלחה, באמת, כאילו חוזה ענק בדובאי, הופעות בארץ, בחול, באמריקה, אבל מבחינתי זה רק תחילת הדרך. נעשה לך משהו מעניין. זוכרת את השם של המשיקה הראשונה שלך? לא. מורה בכיתה א', זוכרת? לא. אם עכשיו המורה תראה את זה, בואו נעשה חברה טובה, אוקיי? תחשבי על שם של חברה טובה שלך. חושבת על החברה הטובה שלך, חושבת על השם ברית. וואו. ניסיתי לבלבל אותך, זה לא הלך. אתה לא יכול לצאת מהבית בלי שמישהו יבקש ממך, אי אפשר. בלי שמישהו יבקש, אי אפשר. עכשיו נזכרתי, אילה הייתה המורה שלי. מה קורה עם ברית? איפה ברית? מה קורה? בוא נעשה ככה. רגע, רגע. שימי את היד שלך על מה שאת רוצה מפה. כל דבר. ומנהריה בחזרה לדובאי. בדרך לעוד הופעה, כאן הוא פוגש, איך לא, תיירים מישראל. אפשר לעשות לכם רגע איזה משהו, לנסות לקרוא לכם את המחשבות?
יש דרך בעולם שאני יכול לדעת מה הקוד שלך לטלפון? אין לך שום דרך בעולם. יש לך כמה ספרות? ארבע ספרות. רק תחשוב על הקוד שלך, דמיין את זה ויזואלית. זה אחת. אחד שבע, אפס שבע. עכשיו עם הכרטיס אשראי, תחשוב רגע על ארבע ספרות של הלוב. זה היופי בתחום הזה, מנטליזם, אתה ישר מביא אנשים, משפיע עליהם, מפתיע אותם, זה הכיף הכי גדול. למרות שעשרות אנשי צוות עובדים על המופע החדש, את החליפה להופעה מגייצת, איך לא, אימא. איך אתה נבוא בי? אני רוצה שתעסקו קצת לנוח, נכנה לך את כל הדברים. כן, אני אמדוד את זה ו... ובקרוב את החליפה יחליפו המדים כשנבוא עוד רגע מתגייס. נגיד איתן לך שעה ביציאה, מה עושים? מזיזים את השעון? אני רוצה להזיז את השעון. אצלה בשעון, אתה יודע, זה קשה ממהג'ישוקים. זה לא האנלוגיה הישן. והנה תפקיד שלא חשבתם שיהיה בצבא ההגנה לישראל. מנטליסט צבאי. טוב, זה נשמע קטלני, אבל לא. הוא לא באמת ינסה לקרוא את המחשבות של מנהיגי איראן או חיזבאללה. בעצם התפקיד עצמו זה מנטליסט צבאי, לעשות הופעות בין בסיסים. זה יאפשר לי כך גם לקדם את הקריירה שלי וגם לשמח חיילים. והמעבר אחד הזה מהופעה ענקית פה לאלפי אנשים בדובאי, למופע בבסיס ב-20 חיילים, זה מעבר שחשוב לי. נוריד אותי קצת לקרקע, לאזן. הולך פה. אני דרוך, אני בלחץ, אני הכי אמיתי שיש. עבדנו כל כך קשה, כל כך הרבה זמן כדי שהערב הזה יתנהל כמו שצריך. פה הרגע הכי גדול בקריירה שלי. בין אלפי הצופים במופע של המנטליסט הישראלי נמצא גם בנו של שליט דובאי, שייח מנסור בן מוחמד בן רשיד אל מכתום. הוא אחד האנשים החשובים באמירויות, שבין חבריו הקרובים, קריסטיאנו רונלדו. לצידו יושב איש העסקים אחמד אל חבטור, מאחת המשפחות העשירות ביותר באמירויות, שאירחו את נבו בדובאי. What's so special? He's a young young boy and he's very passionate about what he do. The event that I attended was mind blowing. I can see that the wonder boy will have a very promising future. Welcome to my salon everyone. Let's have a seat. Imagine the dot. Close your eyes. More and more. I want you to look in your hands. Something exotic. Is it the first time you went to a trip together in Seychelles or the Maldives? Yes. Yes? Give a big round of applause, everyone. Give him the microphone. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. לא תופס, לא מאמין, לא... פשוט grateful, באמת. אחרי שהאדרנלין מהמופע הראשון קצת ירד, אפשר לראות שאצל נבו זו כנראה באמת רק תחילת הדרך. ורגע לפני שנפרדים, הוונדרבוי לא היה מוכן לשחרר אותנו, בלי הפתעה. פתח רגע, ותרשום בגוגל ככה תמונות של מה שאתה רוצה. תחפש מה שבא לך, אני לא רוצה לראות. ברגע שהשלמת את הזה, חץ על החיפוש. כן. תסתכל עליי, תסתכל עליי, תגיד את זה בלב, שוב ושוב ושוב. כן, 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 אוקיי. זה מה שאני מרגיש, אני הכנסתי פה לדף של התמונות. תכנס לאימג'ז. בשלוש שלי, שנינו נהפוך את הטלפון. אחת, שתיים, שלוש. די, תשמע. איך? אוקיי, איך? הנה, הנה, דני, התמונות שלך. לגמרי, איך? זה כל הפלא. אז קושמרו, נבו לא מגלה איך הוא עושה את זה, אבל הצלחנו בכל זאת לשכנע אותו לחשוף את הסוד מאחורי טריק אחר. אני רוצה שאתה תחשוב על שם של בן אדם שאני לא מכיר. יש לך שם בראש? כן. נראה לי שיש לי את זה. מה השם? עדינה. עדינה, בסדר. תחשוב רגע על מדינה שהיית רוצה לטוס אליה, ואל תגיד שום דבר. אוקיי, אוקיי, שם את זה פה רגע בצד. מה המדינה? קנדה. אני רוצה שאתה תיקח את הקובייה. כן. אני אסתובב. אוקיי, אל תראה לי. תסתכל בבקשה על הספרה מלמעלה. כן. תסתכל על הספרה מלמטה. כן. חבר אותם, אל תגיד לי שום דבר בקול רם. אוקיי. זוכר? כן. תסתכל עליי. אני רוצה להראות לך. את קנדה ידעתי. אוקיי. זאת אומרת, השבע ידעתי, ובעיקר את השם שהיה מתקיל, אבל הצלחתי עם עדינה. וואו. אבל אין שום סיכוי שאני אדע לעשות את זה. 100%. קודם כל, קצת הסבר על הקובייה.
קובייה, לא משנה איך תטיל אותה. הפאה למעלה והפאה התחתונה. בחיבור שלהם תמיד יוצא 7. 5 ו-2, 6 ו-1, 3 ו-4. עכשיו, מה קרה? ברגע שיש לך את זה, יש לך הכל. זה מעצבן אותי. אני מבקש בך לחשוב עכשיו על שם של בן אדם. אוקיי. חשבת? כן. בזמן שאתה חושב, אני משחק את עצמי חושב, אבל בינתיים מה שאני כותב פה זה 7. כי אני יודע שהתוצאה הסופית תהיה 7 ואני מניח את זה כאן. אני שואל אותך, מה היה השם שחשבת עליו? אמרת, עדינה. אז אמרתי לך, אוקיי, עכשיו תחשוב על מדינה. ואני מסתכל עליך ואני כותב, על מה שאני כותב, אני כותב עדינה. ואני מניח את זה בצד. ואז אני אומר לך, תטיל את הקובייה. ועכשיו, פשוט כתבתי את המדינה שאמרת, את הקנדה, והנחתי את זה פה. וגם הצופים בבית יכולים לעשות. כל כך הרבה זמן, לא הרגשתי מרומה. וואו, אני שוקל ללכת ולבטל את הכתבה.